I don't know why chick mention my name, but devil man's trying to get attention again. Told you before this year and the real fake niggas get left in the rain. Think 'cause I'm up this. שלום חברים, אתכם ג'אסט קיפר, והיום אנחנו הולכים לשחק בקלאש רויאל. היום אנחנו הולכים לעשות אתגרים. האתגר הראשון הוא אלקטרו ויזארד. רגע, הנה אלקטרו ויזארד. טוב, אני היום משחק עם רוסיאן, חבר שלי. אז יאללה, אתה מוכן? כן. יאללה, בוא נתחיל, אני אשלח בקשה, יאללה. יאללה, תלך על הבניין שלו, אני אלך על הבניין השני. טוב. יאללה, עוד נקה ספארקי. בוא נצליח את הספארקי. זהו. יאללה, עכשיו תלך על הבניין השני. טוב. קבל את האלקטרו. גבר. טוב, בוא נשים אלקציה קולקטור. בוא נצליח אותו. טוב. יאללה, בוא נמשיך. תהיה לך לבניין... כבר עוד שתי בניינים. טוב, רגע. בוא נשים לך אלקטרו. ודאבל רייג'. נשים קלון. טוב, זה עזר בקטנה, אבל לא נורא. תתחיל לשים אלקציה קולקטור, זאפ וכאלו. שמתי. רק בוא אני אורד לכם את זה פשוט. בניין. טוב, הלאה. אחד. יש לך משהו לעצור את האלקטרו ויזארד? כן, יש לי פריז. סבבה. לא צריך לעצור אותו. יאללה, תתחיל עם אלקציה קולקטור. אני אשים גם כן פרמה פה. סבבה. על הדרך. קלון. אוי, זה לא יצא טוב. זה טוב, בדיוק זה יגן את מה שהיה זה. אני אשים. יאללה, מרל. לא. יאללה. נתחיל בדף טיים? כן. עוד דקה ואנחנו נתחיל לשים את האלקטרו ויזארד. עוד כמה, עוד ממש קצת, עוד 10 שניות 9. נראה לי שיש יותר מדי אלקציה קולקטור, אבל לא נורא. לעזור לך? לא צריך. אני מתחיל לשים? יאללה. תתחיל לשים. אינפרמו ספארקי, יופי. אוי, לא ציפיתי לצד הזה, לא שם. טוב, לא נורא, קורה. אוקיי. טוב, לא. טוב. נשים אלקציה קולקטור. אוי, לא! מזל, עצרתי את זה. קבל מה הם עושים! טוב, היה שם ממש קצת זה בסדר. כן, עכשיו נעשה את האתגר הסקרמי. בא לך אחר כך נעשה את האתגר אינפרנו דרגונס? סבבה, יאללה. אני מה זה? סקרמי. אני שם גרייביארד. אקח טומסטון. לא שים סקרמי. אקח טומסטון. אני מוכן. אני עדיין לא. אוקיי. איפה מכין את הדף?
אני אחכה עוד 10 כמה. אתה מוכן? אני מזמין? כן, יאללה. יאללה בוא. יאללה. להוריד לך כבר בניין? כן, תתחיל זה מה להוריד. שאני הולכתי לעשות. טוב, תתחיל להוריד. אפשר לעשות גם ככה קצת, עם רייג' שהם... בגלל חירום אני כבר מכיר את הפרייס. ממליץ לך... טוב. אין, הרויאל ג'יינט לא הצליח להוריד את הבניין. אתה בטוח בזה? כן, בטוח. עכשיו כן. או שלא? או שכן. טוב, הוריד. יאללה, ירייה של אחד שם. זהו. אני כבר מוכן עם הזר. טוב, אז אני יכול לשים עוד סקרמי? כן. תענה. טוב, עדיין לא. זהו, רגע, לא. יופי, זהו. תתחיל להוריד את הבניין השני, אני בינתיים מתחיל עם הזה. בסדר. אז אני מתחיל לשים. אחר כך איכשהו תוריד את שניהם. אל תדאג, יש לי סקרמי. כולל גרייביארד. כן, גרייביארד, כן. גרייביארד. נראה לי כדאי לשים כבר. כן, כן, כן. נשים כבר מהצד השני. אתה רוצה לך זאפ? לא, אין עליי כרגע זאפ. איי אישית. טוב, לא יורידו כל כך הרבה. חלק לא כל כך הרבה. וואי, איזה חזקין. וואי. טוב. נתחיל בדקה. בואו נתחיל ב-30 שניות. יאללה. כשיש 30 שניות צריך עוד קצת סלקסיר קולקטור. לא רק אתה. בינתיים תתחיל לשים את הטומסטון. כן. לשים עוד קצת קולקטורים או שלא צריך? לא. אתה יכול להתחיל לשים. רגע שנייה, אני רק אשים את האלקסיר קולקטורים האחרונים. ויאללה, אני מתחיל עם פקה, תתחיל. ג'י-ג'נט, רול ג'יינט, טוב. עוד רול ג'יינט, עוד טומסטון. ועוד טומסטון. ועוד סקרמי. ועוד גרייביארד. ועוד סקל. ועוד טומסטון. מה עם הקלון? כן, אני עכשיו אשים. אני מקווה שאתה לא שוכח מהקלון. וואי, איזה חייתי, אוי, אוי, אוי. חברים, איזה חייתי. לא, לא. וואי, כמה. וואי, כמה. חברים, היה טוב. עכשיו נעשה את האתגר האינפרנו. דרגון. יופי. יאללה. תיתה עם האינפרנו. כן. אני אקח ג'יינטים. לא, סקרמי, כן? בקיצור, כל מה שלא תוקף אוויר. כן. כל מה שלא תוקף אוויר. כל מה שלא תוקף אוויר. אי אפשר לה. מה עוד לא תוקף אוויר? גולם זה יעזור? כן. סבבה, גולם. פריז, אני צריך פריז. אני צריך את הקלון. רגע. טוב, זהו, אני מוכן. יאללה, גם אני. יאללה, אני מזמין. יופי, על ההתחלה יש לי גולם. אל תרוס לי את הגולם, סבבה? לי על ההתחלה אין את הזה. את האינפרנו דרגון. אוי, יש לי. טוב, אני אלך כבר לצד השני. סבבה. איזה חכם.
קיוויתי שיש לך זב. לא, שכחתי זב בדק, אבל לא נורא. הנה להסתדר, סתכל את הגולם. אני אשים את האינטרמו דרגון כבר. יפה, אני אלך על הבניין השני שלך. כן, בסדר. אם מה יש לי גם פקה לשים. טוב. יאללה, רג' נגמר. לא נוסיף עוד ריג'. בוא נוסיף עוד ריג'. אתה אומר, הוא יורד בניין? לא? לא צריך, לא צריך. האמת כן, לא צריך. כן. טוב, אני אשים פקה לבניין השני שלך. סבבה. אבל יש בעיה קטנה. מה? אין לי איך לעצור אותה. בוא, אין לך סקרמי? לא, שמתי במקום הסקרמי את הגולם. פאק. לא, כן, שמתי במקום הסקרמי את הפריז. שים פריז, מה אני אגיד לך? יופי. רגע, הולכת אחרי הג'יג'נט. תעצור על משהו. כי הג'יינט הולך אליך לאלקסי קולקטור. טוב, יש לי עוד פקה. לא ציפיתי לזה. לא יודע שזה יצא כזה טוב. כן, גם אני לא חושב שזה יצא כזה טוב. אל תשים ביניים כלום. בסדר. לא נראה שזה יהיה כזה מוצלח. אבל... צריך תמיד לנסות. אפשר להסתדר. נכון. אפילו שפקה אחת חיה, אבל... טוב, כבר לא משנה. טוב, אני אשים את הגובלין ו... כבר נתחיל? רגע קצת. טוב, יאללה. אני רק עכשיו זה... אמצא את המירו, ועובדים... יאללה. התחלנו. תתחיל לשים. אבל תנסה איכשהו לעשות את יאללה, מהר אלקסי קולקטור. שים אלקסי קולקטור. כך רואה ג'יינט. אוי שיט. זה משהו חייתי. כן, שמתי לב. עצור. בוא נשים קלון על הגולם בשביל לעצור לך את זה איכשהו. שים משהו בא לך, זה עדיין לא יעזור לך. שמתי לב. וואי. וואי, לא. לא, לא. לא. טוב. טוב, זה לא יצא כזה טוב, לא יצא כזה מוצלח, אבל לא משנה. ניפגש בסרטון הבא. אל תשכחו לשים לייק ולהירשם לערוץ. איתכם היה פה רוסיאן וג'ו סקיפר.